חדשות ספורט, יום רביעי, 31 באוגוסט. אתמול במשחק הכנה ניצחה נבחרת ישראל הבוגרת את נבחרת ישראל הצעירה 1-0 משער של רועי קהת בדקה ה-57. זה היה משחק הכנה של נבחרת ישראל הבוגרת לקראת המפגש מול איטליה במוקדמות מונדיאל 2018. ביום שני יהיה המשחק מול איטליה בסמי עופר. וזה היה משחק הכנה של נבחרת ישראל הצעירה לקראת המפגשים שלה במוקדמות אליפות אירופה מול פורטוגל וליכטנשטיין. כאמור, נבחרת ישראל הבוגרת יצרה אתמול 1-0 את נבחרת ישראל הצעירה משער של רועי קהת בדקה ה-57. כדורגל לוקאס פרס חתם רשמית וישחק בקבוצת ארסנל, כמו כן הבלם מוסטפי ישחק רשמית בקבוצת ארסנל. גרנדה הספרדית הודיעה שעומר אצילי חתם רשמית וישחק בקבוצת גרנדה הספרדית. עומר אצילי בליגה הספרדית ישחק, נאחל לו המון בהצלחה. כדורגל משחקי הכנה היום בשעה 9:30 בערב, טורקיה תשחק מול רוסיה, שידור ספורט 2, הכל בשידור בספורט 2, וברבע ל-10 בערב גם כן שידור בספורט 2, גרמניה מול פינלנד במשחקי ההכנה. כדורגל, היום הייתה הגרלת משחקי רבע גמר גביע הטוטו. מכבי תל אביב תפגוש את עירוני קריית שמונה או הפועל כפר סבא במשחקי רבע גמר גביע הטוטו. מכבי חיפה מול הפועל באר שבע, משחקי רבע גמר גביע הטוטו. הפועל חיפה מול הפועל תל אביב, ובני יהודה מול מועדון ספורט אשדוד. משחקי רבע גמר גביע הטוטו יהיה בתאריכים 25 עד 27 באוקטובר, וגומלין ב-29 בנובמבר עד 1 בדצמבר. כמו כן הייתה היום הגרלת משחקי חצי גמר גביע הטוטו. המנצחת בין מכבי תל אביב לעירוני קריית שמונה או הפועל כפר סבא תפגוש את בני יהודה ומועדון ספורט אשדוד, את המנצחת ביניהם. המנצחת בין מכבי חיפה להפועל באר שבע תפגוש את המנצחת בין הפועל תל אביב להפועל חיפה. כדורסל, אופייבו חתם רשמית בליגה הטורקית. אופייבו שחקן מכבי תל אביב לשעבר בכדורסל, הוא ישחק בקבוצה הטורקית בסט בליקסר. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.